רדיו קסם 106 FM מהמכון האקדמי טכנולוגי בחולון הרשת החינוכית של כל ישראל בוקר טוב חברים וחברות, בוקר טוב גבירותיי ורבותיי ושוב אני כאן, חיים רוטר איתכם ובשבילכם ברוכים המאזינים לשעה השנייה של תוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם בכל חמישי מ-9 עד 11 שבה אנחנו מדברים על יחסים ותקשורת האורחת שלי בשעה השנייה הבוקר, דליה מנברג חלוצת הפילאטיס בישראל ובעלת מכוני פילאטיס. בוקר טוב, דליה. בוקר טוב, חיים. בוקר טוב למאזינים. דליה, בכל תוכנית רדיו שלי, הרצאה, אימון, אישי, זוגי, קבוצתי, לא משנה. כל הזדמנות. אני מציג את המוטו שלי. יודעת, ברבות ימיי הגעתי לאיזושהי תובנה שהחיים שלנו בבסיסם פשוטים. רק מה, אנחנו אלופים ב... לסבך אותם, ואיפה כל זה קורה כמובן? במוח שלנו. כן. אבל מה הבשורה בכל זאת? שכמו שאנחנו יודעים לסבך את החיים שלנו, ככה אנחנו יודעים, אנחנו יכולים בעצם, ללמוד לפשט אותם. וזה האבסורד שאת הפשטות אנחנו צריכים ללמוד. את המסובך אנחנו עושים את זה. מה זה יופי? זה המוטו שלי. מה המוטו שלך, דליה? תראה, אני לאורך כל השנים מתנהלת, על פי האינטואיציה שלי. שזה אגב אצל אנשים הרבה יותר מפותח. זה נכון, זה נכון, ואצלי זה באמת מאוד מפותח, וכשלא התנהגתי ולא פעלתי על פי האינטואיציה שלי, נכשלתי. פשוט אתה מספר לעצמך אחר כך סיפורים שונים, ויש לך שיקולים זרים, ובסוף בסוף אתה חוזר בדיוק למקום, של מה שהייתה תחושת הבטן שלך. לגמרי. המוטו שלי זה באמת להקשיב לתחושת הבטן. לגמרי. אני גם, אחת ההרצאות שלי זה על נפלאות המוח שלנו. כן. ואני גם בין היתר מדבר על הבדלים בין המוח הגברי למוח הנשי. כמובן שזה לא שכל הגברים הם אותו דבר וכל הנשים אותו דבר. יש ניואנסים גם פה וגם פה, אבל כן, יש, ואחד הדברים באמת שהנשים ניחנו בזה, זה האינטואיציה, תחושת הבטן, מה שנקרא. אנחנו רגשיות אולי יותר, לגמרי. מה יש לנו בבטן? רגשות ופחדים, תחושות. אנחנו אלופות בזה. לגמרי, לגמרי. דליה, אני חושב ש אני הצגתי אותך ככה בקטנה, כמו שאומרים, אני חושב שאתה תציגי את עצמך ותספרי קצת על מה שאת בעצם מתמחה היום ומה את עושה, וגם על איך שהגעת למה שאת היום. כי למה אני מבקש ממך לעשות את זה? כי את עושה את זה הרבה יותר טוב ממני, אוקיי? נחמד. אז אנחנו ננהל שיחה על הנושא. אז באמת, תספרי לנו ככה, איך אומרים, איפה זה התחיל? Where do I begin? קודם כל, השם שלי הוא מנטבר. מנטבר, אז כתבתי לא... זה V-E-R. אוקיי. אז זה דליה מנטבר. כי בעברית הרי כשכותבים בטא זה בעיה. נכון. עם נקודה בפנים או לא. בסדר, סתיקנו את זה. אז מנטבר. לאורך בעצם, כל ילדותי, תמיד הייתי מאוד בתוך הספורט, מאוד בתוך השירה, מאוד בתוך הריקוד, אבל גם תלמידה מצטיינת. מאוד נהניתי מהחיים שלי, וזה היה ברור לחלוטין שנגיד בצבא אני ישר אגיע ללהקה צבאית, ומשם ישר אני אצא לתוך הפקות, אבל אולי התפלו המאזינים לשמוע, וגם אתה, שקודם למדתי מתמטיקה, סטטיסטיקה וראיית חשבון, בשביל ההורים, שיהיה תואר בבית, בטח. זה חשוב. ואחר כך הלכתי ללמוד בווינגייט, אבל הייתי במגמה למחול, ומיד כשסיימתי ווינגייט, תלשו אותי בדור כדי לעבוד עם הרקדנים, והפכתי להיות מורה בבדור. בבת דור, כן, הלהקה המיתולוגית. בדור, כן. כן.
התחלתי לעבוד שם, וממש לאחר כמה חודשים, הגיע אנגלי שקוראים לו אלן הרדמן, שהוא היה התלמיד של ג'וזף פילאטיס, שעל שמו נקראת השיטה, okay. שהוא גרמני, איש מקסים, שהיה קצת חולה, והוא פיתח בעצמו את השיטה על עצמו, כדי לתפקד יותר טוב, כדי להיות יותר בריא, כדי לשקם את החוסר היכולות שלו. הגיע אלן הרדמן, תלמידו, ואמר, אוקיי, רציתם שנבנה פה סטודיו לפילאטיס, מכשירים? אני צריך לקחת איתי אחת מהמורות שלכם לדרך. הוא עשה סוג של אודישן. יפה. ולשמחתי, אני נבחרתי. זאת אומרת, אני באותו רגע הבנתי שהחיים שלי הולכים להיות אחרים ממה שתכננתי אותם. מהמסלול שאותו יעדתי לעצמי. אלן הרדמן לימד אותי את השיטה שלושה חודשים בארץ, ולאחר מכן נסעתי ללונדון ולמדתי שם את השיטה ועשיתי שם סטאז', ואני כל כך מאמינה בשיטה הזאת. שיטה שמדברת על עקרונות נורא חשובים, שאתה לוקח אותם אליך הביתה, כמו שליטה ומרכז ודיוק, נשימה, פלואו, זרימה, כל הדברים האלה אנחנו רוצים אותם אצלנו, בנשמה שלנו, באופי שלנו, בהתנהגות שלנו. ביום שלמדתי את השיטה, החלטתי שזאת תהיה דרך החיים שלי. ממש זה נכנס לתוכי. אני עבדתי רק עם רקדני בדור, כי זה היה מיועד רק להם. לאחר מכן, להקת בת שבע הגיעה, ועוד כל מיני להקות שהיו אז עם בעל. ועבדתי רק עם רקדנים, וזה היה תענוג גדול. אבל עבדתי עם פצועים. זאת אומרת, לזה יש נקעים, לאלה יש בעיות גב, בעיות מפרקים. עבדתי רק איתם. לאחר שנה של עבודה... לפי השיטה, כמובן. לפי השיטה. לאחר שנה של עבודה, קרא לי מנכ״ל בדור, ואמר לי, תשמעי, את מקבלת משכורת, התלמידים הרקדנים לא משלמים, אין לנו כסף, אנחנו רוצים לסגור את הסטודיו. בהחלטה של שנייה, הייתי בת 24, בהחלטה של שנייה, אמרתי, אני רוצה לקנות אותו. אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי, בדיוק כך, אני מאוד מאמינה בזה, ואני רוצה את הסטודיו הזה. הוא אומר, אין בעיה, $50,000, זה הכל. $50,000 זה מה שעלה לנו, הזכויות. אמרתי, אוקיי, תן לי חודש. הוא אמר, יש לך. הלכתי הביתה, עשינו סיור מוחות עם המשפחה, עם חברים טובים, לראות האם זה נכון לעשות כזה דבר. זה היה הרבה כסף אז. זה היה הרבה כסף. היום, זה לא מה שהיום 50,000. בדיוק, ולא רק הרבה כסף, לחשוב על זה שסטודיו שלא הכניס מעולם כסף, איך אני מביאה אנשים שיכניסו כסף? מה זה הדבר הזה? אבל החלטתי ללכת כי אני פשוט האמנתי בנשמה שלי, שזאת דרך החיים שלי, והחזון שלי באותו רגע הגדרתי אותו, אמרתי, פילאטיס, דליה מנטבר, הכנסתי את עצמי לתוך המותג, כבר התחלתי ליצור מותג, דליה מנטבר פילאטיס, זה דבר שכל עם ישראל ידע מהו, וינהג לפי זה. כך אני רואה את עצמי בעוד 10 שנים. יפה. וזה מה שעשיתי בעצם. התחלתי בגלל שהייתי בשואו ביזנס, הופעתי במחזות זמר, בסרטים, באופרה, בתזמורת של אירועים. אני הייתי עם הקהל הזה של השואו ביזנס, הבאתי אותם קודם כל אליי, שהם יעבדו עם הגוף שלהם. אני גם מורה למחול וגם לחינוך גופני, ועבדתי איתם, ואמרתי, רגע, שנייה, אני לא רוצה פצועים. לא אכפת לי שיהיו גם פצועים. אני רוצה לעבוד על מניעה, שלא יהיו פצעים. בוא נאזן לאנשים את הגוף כדי שלא יקרה להם שום דבר בעצם, שלא יסבלו מכאבים. ושיניתי את השיטה 180 מעלות למקום של מניעה. אני גם הראשונה בעולם שהבאתי קהל אמיתי, רגיל, שהוא לא רקדנים פצועים, אלא סטודיו. יפה. עכשיו שמתחילים להגיע גילה אלמגור, ליה קניג, יונה אליאן, ושחקנים שהיו אז, וחנה לסלו, וכל אלה. טוב, זה מביא אנשים.
ג'וזף פילאטיס התחיל בצרפת, אני מבין, נכון? לא, התחיל בגרמניה. אה, בגרמניה דווקא? כן, זה התחיל בגרמניה, ואחר כך עבר לאנגליה וחזר בסוף הדרך לניו יורק, ושם בעצם הוא פתח את הסטודיו הראשון שלו. הבנתי. הוא נפטר ב-69, ואני את הסטודיו הראשון, פתחתי ב-76, הוא אגב השלישי בעולם. אז שמחה גדולה מאוד, אבל אני רוצה להגיד לך שזה הפך להיות סטודיו מאוד איני, כי רק סלבס שקוראים לזה היום, אז לא קראו לזה ככה, אז היו מלא סלבס, ולאט לאט התחילו לכתוב על זה בעיתונים. ואז התחלתי את שעת כושר, אני לא יודעת אם אתה גם גדלת עליי, כולם גדלו עליי בשעת כושר של הערוץ הראשון. אז אני אגיד לך שהנושא של הכושר הוא קצת בוחריי, כי בגלל האופי של, של העיסוקים שלי, אני הרבה בישיבה, וגם אין הרבה זמן לזה, אז אני עושה קצת התעמלות בבית, והליכה כמה שאני יכול, אבל אז לא גדלתי על זה. אבל אתה יודע שזמן זה משהו שאנחנו לוקחים. לגמרי. אתה בטוח יודע. לגמרי. הרי אם אנחנו נשב ונחכה לזמן שיבוא, אין לנו לגמרי. זמן. לגמרי. אני פותחת את הבוקר עם התעמלות. You don't have time, make time. בדיוק כן? ככה. את יודעת שרק השבוע עברתי סדנת ניהול זמן. אני מוזמן להרבה סדנאות ונחשפתי לסדנה של דני וידיסלבסקי שהוא יהיה בתוכנית שלי גם כן, ויום שלם מ-10:30 בבוקר השבוע עד 7:30 בערב, וזה היה מדהים ולקחתי משם הרבה דברים, אז כך שהניהול הזמן זה גם כן היה דבר יישום, אבל צריך ליישם לגמ- את זה בסופו של לגמרי, דבר. לגמרי, בוודאי. כן, אני כבר חזרתי הביתה, כבר התחלתי ליישם את זה. זה מעולה. כן, וגם הבוקר כבר, אני, מה שהוא נתן באמת טיפ, זה, זה לפחות שעה ביום להקדיש לכל מיני דברים של, של להיפטר מכל מיני דברים שיושבים לנו, אם זה במגירות ובדברים unfinished business, כל מיני כאלה, כן, כדי כן. לפנות באמת את, את המיינד שלנו, את המוח שלנו לדברים. אז יופי. אני רק מצטער, דליה, שזה לא טלוויזיה, כי אם אנשים היו רואים אותך, לא רק על מה את מדברת, אלא באיזה להט את מדברת, ואת כל המימיקה שלך, ואת כל הגוף שלך מדבר, זה בעצם מראה איך שאת מחוברת למה שאת עושה, וזה זה אחד הדברים ש, שאני חושב שזכית בהם. ואני רק בשנים האחרונות, סוף סוף הגעתי לעשות דברים שאני באמת אוהב, כי עשיתי בעבר דברים שאני אוהב, אני הופעתי הרבה כזמר, לפחות 30 שנה כזמר מקצועי, אבל עשיתי גם דברים שפחות אהבתי, והיום אני יודע שוב להיות מחובר למה שאני עושה, ולכן כשאני מדבר על הדברים שאני עושה, אני יודע את הלהט שיוצא ממני. בדיוק, בדיוק. ולראות אותך מולי, זה ממש כיף לראות שאת חיה את זה. ספרי לנו קצת יותר אגב, יש לי טריק. כן. שלמשל, כשלמדתי באוניברסיטה, לא הייתה לי ברירה, ועבדתי בבנק. למדתי אחר הצהריים, ועבדתי בבוקר לפרנסתי. אז אני גם לימדתי את עצמי, איך, אם אין לי ברירה ואני חייבת לעשות דברים, איך אני הופכת אותם להנאה מרובה. לגמרי. אז גם, זה גם סוג של טריק כזה. אגב, ונהניתי. יפה. שני דברים בקשר למה שאמרת עכשיו, אני יודעת, מכיוון שזו שיחה, ואני גם רוצה שתוך כדי, הנושא שלנו זה יחסים בתקשורת, אז אני מנסה גם תוך כדי לתת טיפים קטנים. אז קודם כל, בלקסיקון שלי אין ברירה. תמיד יש ברירה, רק אנחנו צריכים לבחור. נכון. נכון? נכון. אז זה באמת דבר שהוא איך אומרים, בכל דבר שאנחנו עושים, יש לנו ברירה. גם לא לעשות זה ברירה. נכון. אוקיי. אבל השאלה מה מקדם אותנו, נכון? לגמרי. יופי. ורציתי להגיד עוד משהו, ותתפלי, שכחתי מה רציתי להגיד. מה אתה אומר? כן. אז בוא נזרום. קורה לפעמים. נכון. ואני תמיד, אני אומר לפעמים, אני יודע, תוך כדי שידור, יש איזה בגים לפעמים קטנים. יכול להיות, אני מדבר נניח איתך בזמן שאנחנו שומעים שיר, ופתאום שיר נגמר ואני שוכח את עצמי, או משהו עם דוטן, הטכנאי שלנו,
ואני כזה נוהג לשתף את האנשים ש... שמזינים לנו, שאנחנו פה אנושיים, ויש גם באגים לפעמים, ולפעמים יש איחור של, של מישהו שצריך להגיע, וזה הכל בסדר, ו... ואגב, גם אחד הדברים שאני מלמד, זה לא לעשות שיפוט, הנה, אדם לא אחראי, לא הגיע בזמן, ממש לא. לך תדע מה... זה מה, גם מה... לכלול. בדיוק. גם... בקיצור, זהו. את מכירה את סגנונות התקשורת, דליה? כן, אבל אני אשמח שתאמר אותם ותדבר איתם. סגנונות התקשורת, למה אני רוצה להגיד? כי לאנשים שנקרא סגנון מקדם, המילים באות בקלות. נכון. ובטבעיות. כן. ואחד הדברים שגם אני מתמחה בהם, וגם אני משתדל להקנות מיומנויות בכל מסגרת שאני יכול, כלומר, אימונית, סדנאות וכו', זה לזהות, יש לנו, יש לפי מחקרים שנעשו בעבר בארצות הברית, זוהו ארבעה טיפוסים. לפי סגנונות תקשורת. מה זה סגנון תקשורת? זה דבר חיצוני, סממן חיצוני בנושא של גם התנהלות או צורת דיבור, אינטונציה וכו', שפת גוף, שמבטאים ארבעה טיפוסי אופי. אז את האופי אי אפשר לראות, אבל יש סממנים, יש מה שנקרא מקדם, משימתי, מנתח ותומך. אז אנחנו לא ניכנס לנושא, אבל גם את וגם אני, אנחנו סופר מקדמים. זה, זה אנשים שיכולים לעמוד בפני קהל, ועם תנועות גוף גדולות, ואינטונציה, והתלהבות. אנחנו... פשן. אנשי במה, גם, גם את וגם אני. כן. ו... ולעומת זאת יש אנשים... שהם ככה צנועים כאלה, שלמרות שיש להם ידע ויש להם מה להגיד, הם לא יגידו, אלא אם כן ישאלו אותם. בשפת גוף קטנה ונעימים כאלה, את יודעת. ויש אחרים של תכלס. אוקיי, תתחיל מהסוף. כן, את השורה האחרונה. כן, דליה, מה שלומך? אז עזוב מה שלומי עכשיו, בשמה באת. כן, כן, מה שנקרא זה. האלה של חסרי סבלנות, או אחרים שמה שנקרא חופרים והחופרות. זאת אומרת, הפרטים, פרטים, פרטים, שאלות, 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 ואגב, המקדמים מאוד לא מתחברים לנושא של... לגמרי. הפרטים הקטנים, שזה אגב באוכרינו לפעמים. נכון. אבל החוכמה היא באמת לזהות את הבן אדם שמולך, ואם נגיד אתה בסגנון תקשורת של המשפט האחרון, אני אגיד לך את המשפט האחרון, ואחרי זה אני אוביל אותך לתוך המקום הזה. צריך לדעת. זה מה שאני, זה נקרא הסתרפות והובלה. כן. בשפה האימונית. אבל מה בעצם היתרון של להכיר סגנונות תקשורת? קודם כל להבין, ואני אפילו, אני יודעת מה, אני מדבר על זה לפעמים, אפילו בדיור מוגן לאנשים 85 פלוס, כן? לדעת למה יש בתוך החברה הזאת, בתוך הדיור מוגן, אנשים שהם ככה או אחרים. נכון. ואז שאנחנו נבין שכל אחד מאיתנו שונה לחלוטין, מאחר. לחלוטין. ואם אני רוצה שאת תקבלי אותי, אז רצוי שאני אקבל אותך. נכון. ואז אנחנו נדע לקבל את האחר כמו שהוא, ולא להגיד, דליה, למה את כזאת? נכון. כי את כזאת בגלל שאני כזה, והוא כזה, וכך והלאה. אם אנחנו נדע לקבל אחד את השני, וגם להיות קצת מיומנים בנושא של סגנונות תקשורת, כן. נוכל לדבר בשפה ובאינטונציה וכולי. כי אם יש אדם שהוא כזה שקט וענה וכזה רגוע, ואנחנו נבוא לו בשפת גוף גדולה וזה, זה מאיים עליו, כן? לגמרי. אוקיי, לגמרי. אבל זה לא הנושא שלנו. אוקיי, הנושא אבל שלנו, זה מאוד מעניין. הנושא שלנו זה דליה מנטבר והפילאטיס. אז בואי נדבר על זה. אוקיי. בעצם במהלך השנים, בגלל שזה הפך להיות לאט לאט, חלקם של, של אומנים בעיקר, והם הביאו את המשפחות, והביאו חברים, וזה הפכה להיות מין משפחה אחת גדולה של פילאטיס. ואז, שנייה, מה אנחנו עושים עכשיו? אני צריכה להכשיר מדריכים, משום שהרבה מאוד לקוחות היו לי כבר. אז פתחתי בית ספר קטנטן בתוך הסטודיו שלי, שהיה בלונדון מיניסטור, איפה שבדור. כן. פתחתי בית ספר קטן, לימדתי 3-4 מדריכים, הכשרתי אותם, אמרתי להם, תצמדו אליי, תסתכלו, תשמעו, תכתבו, ובתוך 3-4 חודשים הפכתי אותם למדריכים ממש טובים, ואז יכולתי גם לפנות קצת זמן לעצמי, כי עשיתי גם טלוויזיה אז, והתחלתי לקבל פניות של יזמות עסקית. כמו למשל,
פנתה אליי בחורה מפתח תקווה, שהייתה תלמידה שלי, היא הייתה מורה למחול, אמרתי, דליה, אולי תפתחי איתי בפתח תקווה. אמרתי, תשמעי, אם את רוצה, בואי תהיי זכיינית שלי בפתח תקווה. עכשיו, לא ידעתי כלום על מודל הזכיינות, המצאתי לעצמי, כשבראש אני אומרת, מה יעשה אותי שמחה? אמרתי, אני רוצה איקס כסף, שאני אמצא לך מקום, נעשה חוזה, אני אתן לך את כל התמיכה, גם המנהלית, גם השיווקית, גם המקצועית, ואני, השם שלי יהיה בסטודיו שלך. זאת אומרת, פילאטיס, על פי דליה מנטבר, אצל הבחורה הספציפית הזאת, כן, שקוראים לה שרית אביצור, היא ממש הסטודיו השני אחריי. עדיין קיים? וקיים עוד. יופי. וכך פתחתי, קיבלתי פניות רבות, אמרתי, אני לא רוצה לקנות סטודיואים, אני רוצה שיהיו לי זכיינים. היה בזה משהו ממש ממש, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. כמו בהרבה מאוד רשתות שאנחנו מכירים, אגב, דליה, לשנינו יש קולות חזקים. נכון. אז כשאנחנו מתלהבים, ואנחנו כן מתלהבים, אז כשאנחנו קרוב למיקרופון, פתאום יש חיתוכים, לא שומעים, או פתאום לא שומעים. אני שומע את זה אחר כך בשידורים החוזרים. לפעמים זה קורה גם לי. אתה אומר. כן, יש לי קול חזק. עם כל המיומנות. עם כל המיומנות. כי לפעמים ההתלהבות גוברת. כן, כן. אוקיי, בקיצור, לפעמים יש מצב שזכיינים, אחרי 3-4 שנים נדמה להם שהם יכולים להמשיך לבד, שהם לא צריכים אותך יותר. ואז אני בשמחה גם שחררתי אותם, אז חלק קיימים וחלק כבר לא קיימים. אבל הגעתי למצב שהיו לי 17 סטודיואים. יפה. שזה קשה, זה קשה, זה מערכת מנהלית גדולה, וזה לא בהכרח מביא רווח. אבל בגלל שהחזון, אבל זה נותן איזשהו ציון להישגיות. לגמרי, לגמרי. אגב, אנשים שואלים אותי, תגידי, זה לא מעצבן אותך שבכל קרן רחוב יש פילאטיס? אמרתי, לא, זאת ההצלחה שלי. לגמרי. זאת הגשמת החלום שלי, שכולם ידעו מה זה פילאטיס וידעו מה זה דליה מנטבר. בינתיים במהלך השנים התחברתי לוינגט, שהוא מחוז הידע שלי, ויחד איתם הקמנו בית ספר מאוד גדול, כבר לפני 20 שנה כמעט. ואני מוציאה מאות של מורים בשנה. וזה נורא כיף, כי הרבה מהם פותחים סטודיואים, נעזרים בי, נעזרים בידע שלי. זה מאוד משמח אותי שאנשים הפכו את הפילאטיס לדרך חיים שלהם, שזה בעצם הדבר הכי חשוב. אבל מה קורה? יצרת חזון. אתה צריך, גם אתה יודע את זה בטוח, אתה צריך להתקן אותו כל הזמן. לגמרי. אתה צריך לבדוק שאתה רלוונטי. בוודאי. לא לאבד את זה. אז כל הזמן אני, כל ראש השנה, אני יושבת וכותבת לעצמי מכתב, איפה אני רוצה להיות עוד 3 או 4 שנים, ואני פותחת את זה אחרי 3 או 4 שנים. אז אני קורא לזה חזון. זה חזון. זאת אומרת, מה החזון שלי בשנה הקרובה, בשלוש שנים הקרובות, בחמש שנים הקרובות? זה בדיוק. נכון. וזה אני גם מקנה לאנשים. מהר מדי, אבל זה באמת מה שצריך להיות. קודם כל, אתה מתנווט ואתה מתמרכז ואתה באמת יודע. אם אין לך כיוון, אז איך אומרים, כמו נעלה ברוח. אתה לא תיתן גם שיובילו אותך, נכון? אני רוצה להוביל. אני לקחתי משימה, ואני מובילה, ואני כל הזמן מחדשת ומחדשת כדי להיות תמיד רלוונטית. גם. זה מאוד חשוב. אז אני ממש מקפידה כל הזמן. היה לי איזה משבר גדול מאוד ב-2010, שאמרתי, שנייה, זה מה שאני רוצה להמשיך עכשיו הצוף ימי חיי? היה לי איזה טלטלה כזאת. אני לא יודעת למה, כי אני במהלך השנים למדתי פסיכולוגיה של הספורט, ועשיתי עוד תואר בווינגט, ואני דירקטורית, ולמדתי קואוצ'ינג, וכל הזמן אני לומדת. זה לא שאני כל היום רק מלמדת פילאטיס. הידע שלי הוא מאוד, מאוד. כל כך הרבה קווים מקבילים בינינו. כי זה בדיוק מה שאנחנו רוצים. אני לא אגיד בשידור את הגיל המדויק שלי, אני רק יכול להגיד שאני 60 פלוס, וזה הפלוס היחידי שיש לי. אבל רק היום אני עושה, ביוני הקרוב אני מקווה לסיים את הדוקטורט שלי, כן? שאני רואה כאילו, אוקיי, אז אני עכשיו במחצית דרכי בכלל. כלומר, אני, יש לי עוד תוכניות לעתיד, אני אומר שבגיל 99 אני אחשוב על פרישה לפנסיה. תאמין לי, אני גם אז לא. אני אומר, אני אתחיל לחשוב. זהו, כשאנחנו עצמאים, אז זה יותר קל לנו בעצם, אף אחד לא מפטר אותנו, אנחנו לא בגיל פרישה, אין כזה דבר. יחד עם זה, אנשים אומרים, לצבור מספיק כסף כדי שאני אוכל לעשות, לשבת. בדיוק, לדוג. שעמום גדול מאוד. אוי, אני לא... שעמום גדול. אני חייב את האופק. את האקשן, גם אני. עכשיו, כשאני עברתי את המשבר הזה, נסעתי למקום שקוראים לו מצפה אלומות.
עשיתי צומיצים שבוע, וזה מנקה את כל החושים, זה פשוט מחדד את הכל, וישבתי וכתבתי לעצמי, וכתבתי וכתבתי, והגעתי למסקנה מאוד ברורה, שאני רק צריכה לשנות את המיקום של הסטודיו הגדול, כי זה מה שאני רוצה בחיים שלי. יפה. אני רוצה פילאטיס בחיים שלי. איפה הסטודיו המרכזי היום? ברחוב בני משה 10, זה ליד בית החייל בתל אביב. אוקיי. ויש לי, אגב, אני לאט לאט מכרתי את הסטודיו שלי, סטודיוים שלי, ויש לי שלושה. אוקיי. את זה יש לי עוד אחד בתיומקין, שזה רוטשילד שם. גם תל אביב. גם תל אביב, ועוד אחד בצהלה. וזה כאילו במוטת די, כבר אני סגרתי, אני הגעתי לכל הארץ. היו לי סניפים, 17 סניפים בכל הארץ, אבל לאט לאט מכרתי אותם, נתתי חלק, ועכשיו במוטת הכנפיים שלי, שלושה סניפים, זה בדיוק, זה עושה אותך מאושר, כי אתה לא צריך לעבוד קשה מדי. ומה בנושא האומנותי? כי אני יודע דבר אחד, שמי שאיש במה, נכון, זה בנפש. נכון. אני יודע שאני בכל הזדמנות היום, למרות שהיום כבר לא כל כך מופיע כזמר באופן מקצועי, אבל על כל במה שאני יכול לעלות ולשיר, גם מחר אני שר ברמת השרון ביד לבנים. איזה יפי. ובאמת בכל הזדמנות אני שר, אבל מה הפעילות שלך בנושא? אז אני אגיד לך, בוא רגע נחשוב, okay. מה אנחנו אוהבים בבמה? בבמה אנחנו אוהבים קהל. לגמרי. אנחנו אוהבים שהם מסתכלים עלינו בהרצאה. נכון. אנחנו רוצים נורא שימחו לנו כפיים. נכון. אוקיי? אז קודם כל אני עושה טלוויזיה כל הזמן, ואני גם בשידורים שמזמינים אותי המון. יש לי תוכנית יומית קבועה בערוץ החיים הטובים. אני 4 פעמים ביום משודרת, ואני כל הזמן מופיעה. יפה. אני מגיעה לשיעורי מאסטר של 300-400 איש, ונותנת להם שיעור שאני רצה ביניהם, ואפרופו קול חזק, בלי מדונה, לא חייבים מדונה. אני רצה ביניהם ומפעילה אותם, אבל הכי חשוב, בסטודיו הפרטי שלי, כשאני מלמדת, אנשים כל כך מאושרים, שבסוף השיעור הם מוחאים כפיים, ואחד אחד נותנים לי נשיקה. אז אני כל הזמן על הבמה. כל הזמן. אני יודעת שהרציתי לכל צמרת עיריית גבעתיים, החל מראש העיר ומטה, ביום ראשון, ויש מקומות שאני שם מצלמה, כלומר, מריץ את המצלמת וידאו, ואחר כך אני מעלה את זה ליוטיוב. ומשום מה לא הבאתי את המצלמה, שמתי את הסמארטפון בלי מיקרופון, בלי שום דבר, כ-50 איש, אני לא צריך מיקרופון, והקלטתי בסמארטפון את ההרצאה, היא כבר נמצאת ביוטיוב. איזה יופי. כל ההרצאה. איזה יופי. ואגב, אני רוצה להגיד לך שאמרת שמה, הם ילמדו את השיטה שלך אחרים, אז את אומרת, העיקר זה היופי. ברור. ולי פעם שאלו אותי, למה אתה מעלה את ההרצאות שלמות שלך ביוטיוב? הרי אנשים יכולים להעתיק אותם. אז אני אומר, סליחה, ממי מעתיקים? נכון. מהאנשים... נכון. מהמובילים. וכמה שיעתיקו, אף פעם לא יביאו את האישיות שלנו לתוכה. לגמרי. כי אפשר להעתיק תוכן, אבל אי אפשר להעתיק אישיות. ואת זה לא יקחו ממך ולא יקחו ממני. לגמרי. וככל שאנשים יצטטו אותי, וזה רק מראה שיש ערך במה שאני עושה ומה שאת עושה. בדיוק ככה. ומי ששומר בנפתלין ובמגירה את הדברים, ושלא יקחו לי ושלא ישתו לי ושלא יזיזו לי את הגבינה. לגמרי. אז סך הכל אף אחד לא... זה בדיוק ההפך. אתה לא יוצא נזכר מזה. בוודאי. ידע, אם אתה לא מפיץ אותו, לגמרי. הוא לא שווה. לגמרי. הוא לא שווה. עכשיו ששאלו אותי, אני נותנת שיעורים שלמים בטלוויזיה, והיו כאלה שאמרו לי, את יודעת, אני למדתי מהשיעורים שלך, ועכשיו אני מעבירה שיעורים גם. אז הדבר היחידי שאני יכולה להגיד על זה, זה קודם כל תודה רבה, שמצאת אותי מספיק ראויה כדי להעביר שיעורים שלי, אבל בואי עכשיו, אחרי שאת מעבירה שיעורים, בואי תעברי קורס, כדי שתהיה לך תעודת הכשרה, לקחת אחריות על אנשים שאת עובדת איתם. כי זה דבר נורא פרוץ. אנשים רואים דיווידים, והולכים ומעבירים שיעורים, גוף של בן אדם, זה לא צחוק, אנחנו רופאים קטנים. המאמנים הם רופאים קטנים. הם צריכים ממש להתייחס. עכשיו, לפעמים עלולים לשאול, אז אוקיי, בטלוויזיה אתה הרי לא רואה את האנשים שיש מולך. אז א', אני לעולם לא אתן תרגילים, שגם אם תעשה אותם לא נכון, עלולים לפגוע בך. נכון. ב',
אם תשמע אותי בטלוויזיה ותסגור עיניים, אתה תדע בדיוק מה לעשות. אתה לא חייב לראות אותי. זה כמו שעברתי שנים התעמלות ברדיו. ב-99, ב-103, ב-102, הייתי נותנת את תרגיל היום לנהגים בדרך, שזה היה מקסים, זה היה ממש מקסים. אז גם אתה צריך לדמיין איך אתה צריך לדבר, הם לא רואים אותך, הם צריכים להבין אותך. זה התפקיד שלנו, כאנשים שיושבים לנו מיקרופון. לגמרי. את יודעת שמי שיחפש ביוטיוב, חיים רוטר, אז יש 140 וכמה סרטונים. איזה יופי. ובין היתר הרבה טיפים שנתתי, בעיקר בתחום הזוגיות שעסקתי בזה הרבה שנים. מזה אני מכירה אותך, אגב. כן. אגב, אני, כל דבר שאני עשיתי בעברי, למרות שאני, עד היום אני עוסק בזוגיות, אבל בהכשרה ליצירת זוגיות. טיפוח הזוגיות וכו'. וגם זוגות שחווים משבר. אבל הנושא הזה של לעמוד, בעצם צילמתי את עצמי, מצלמה מולי, אני עומד ומדבר למצלמה. עכשיו, לדבר למצלמה, כאילו אני לבד בתוך החדר, אבל לא דיברתי למצלמה. אני בדמיון שלי ראיתי את האנשים, את הקהל רב, ואני דיברתי בדרך שאני מדבר מול קהל חי. לגמרי. והיום באמת, כשאמרתי קודם שהופעתי כזמר הרבה שנים, אז אני נהנה לא פחות לעמוד מול קהלים ולתת להם ערך ולתת להם דברים היום שאני כמובן רכשתי ולמדתי ואני גם מאסטר NLP כן, גם אני למדתי NLP ואת כל הנושא של הניסיון הרב שלי באימונים וכו' וגם בתחום שאני חוקר אותו היום וזה עולם הפנויים והדייטים בישראל שזה תמיד רתק אותי כן, למה יש כל כך הרבה פרידות גירושים קושי להיכנס לזוגיות או זוגיות לא מספקת ותמיד זה רלוונטי, זה לא משהו שנגמר בוודאי. זה אז, וילדים נכון, אז עד היום באמת לא נעשתה עבודת דוקטורט על הנושא, יש על זוגיות, כן, אבל הספציפי הזה, ואגב, המחקר שלי היום הוא מבוסס על ספר שכבר פרסמתי לפני 9 שנים, המדריך לעולם הפנויים מי, למה ואיך. כן, ואני לא חשבתי לעשות את הדוקטורט בנושא, אני רציתי בתחום אחר שגם מרתק אותי, ואני מרצה עליו, וזה יחסים בריאים משפרים בריאות. אז הפרופסור נוח אלפרין, שהוא המנחה שלי, אמר, יש לך פה דוקטורט כמעט מוכן, רק תשלים אותו ותעדכן אותו לפי הפורמט, וזה מה שאני עושה היום, באמת. אז מה זה בהצלחה? תודה רבה. איזה כיף. אבל שוב, הנושא זה את ולא אני. אז בואי נמשיך ונדבר גם על הפילאטיס, וגם על הדברים שאני נוכל ללמוד ממך. כן, אז אנחנו ממשיכים, והנושא שלנו זה גם דליה וגם פילאטיס. אז אולי יש ככה משהו דווקא מהחיים שלך, ככה איזה שהם דברים שיכולים להיות מעניינים למאזינים שלנו, שאולי להכיר את דליה, לא רק את הפילאטיס. כן, ברוק. פילאטיס זה בעצם מוצר, ואני רוצה נורא להחדיר, ואני נותנת הרבה הרצאות. סליחה דליה, לפני זה, קצת ככה מה זה פילאטיס, על קצה המזלג okay. כדי שידעו על מה אנחנו מדברים. פילאטיס זה שם של טכניקה של התעמלות, על שם זה שהמציא אותה, כן, ג'וזף פילאטיס. מה מיוחד בזה? הגרמני, מה שהכי מיוחד בזה, זה המוטו העיקרי של השיטה, זה לאזן את הגוף. גוף שאינו מאוזן, מפתח במהלך השנים אי דיוק במערכות הפנימיות, נוצרות מחלות, נוצרות פציעות, כי בעצם זה מה שאנחנו שואפים תמיד. עכשיו רגע, על אנשים, אם אתה למשל מרצה ונותן סדנאות בבית אבות, אמרת, לפני אנשים בני 80-85. בין היתר, כמובן. כן. אז אנשים שהיציבה שלהם היא לא טובה וברורה וישרה, הם מואחים את האיברים הפנימיים שלהם וגורמים לתפקוד לקוי. יש למשל חמותי שנפטרה לפני יומיים, בת 101. וואו. כן. שהייתי באה אליה לבית אבות, הייתי תמיד מטפלת בסביבת המחיה שלה, להזיז לה את הטלוויזיה, לא להזיז, למשל, אתה יושב מול מחשב שעות והראש שלך קצת הצידה, זה יוצר מתחים בעורף. אחד הדברים שעשיתי לה, היא אמרה לי,
היא הלכה עם הליכון כזה, והיא אמרה לי, את יודעת, אני בקושי נושמת. אז הסתכלתי על איך היא עומדת ביחס להליכון, וראיתי שהיא רכונה עליו. הגבעתי את הידיות, למחרת בבוקר היא התקשרה אליי, והיא אומרת לי, דליה, חזרו לי החיים, חזרה לי הנשימה. לגמרי. אז זה בדיוק כך, אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים, וככל שאנחנו עובדים ועוסקים בעבודות ישיבתיות, קוראים לזה, יושבניות, הגוף שלנו הופך להיות מנוון חלקית. לכן נורא חשוב לעשות ספורט. נורא חשוב לאזן את הגוף. גם סוגי ספורט שונים, כמו טניס, שאתה עובד רק עם יד אחת, אתה נכון. יוצר צד אחד, שהוא חזק יותר מהצד השני. נכון. עם הזמן זה מושך את עמוד השדרה שלך, ויוצר הקמת. כל מיני דברים כאלה, אבל גם עכשיו שאתה יושב מולי, המיקרופון נמצא לצידנו. אם נגיד אני הייתי שמה את פי ופניי מול המיקרופון, אז היה חוטף ורק... עכשיו. בדיוק, זה, לא, זה היה יוצר איזו אסימטריה בעורף. Okay. אז אצלי זה כבר חלק מחיי. אבל אני מחנכת את האנשים, לפי תורת הפילאטיס, להיות, איך להיות מאוזנים, אבל כדי להיות מאוזן, אתה צריך לעבוד נכון עם הגוף. ואנחנו בתוך הטכניקה הזאת, עם המכשירים, מביאים אנשים להישגיות ברמה של התפקוד. שזה הכי חשוב לנו, איכות חיים, לייפסטייל, זה מה שאנחנו רוצים. אני יודע שהיום בכל ספה, בכל מקום, נכון. בכל זה, פילאטיס, פילאטיס, פילאטיס. נכון, אבל כן. בעיקר רצפה. מכשירים זה השקעה יותר גדולה, כן. זה מיטות מעצם קפיצים. אני כבר קבל עם ואומה, אני מזמינה אותך לבוא להתנסות. אני אשמח. כי זאת חוויה, כל שיעור היא חוויה. ממש. זה עושה מאוד נעים לגוף, זה מאוד מחזק, זה מאוד מחטב. גם את זה אנחנו רוצים, נכון? אנחנו כן. לא רוצים רק נשימות. אנחנו רוצים להסתכל במראה ולהיראות טוב, כדי שאז לא תהיה בעיה. במיוחד בפרופיל שלי יש לי בעיה. כן, כן. כן. אז זה גם דבר שאפשר לעבוד עליו. אגב, לגברים, באופן עקרוני, יש קרס קטנה או יותר גדולה, יותר מאשר לנשים, כי מבנה הגוף שלהם הוא שונה. נכון. יש מותנית, הגב התחתון הוא הרבה יותר עמוק אצל גברים. ובכל זאת, יש גברים שיש להם בטן שטוחה. לגמרי, הם עובדים על זה. נכון. הם עובדים על זה, הם לא נולדים עם זה, הם עובדים על זה. ואצלי אני יכול להגיד שזה, הלוואי והיה לי כמה שזה עלה לי. כן, אבל זהו, זה אחת הבעיות. אני בזמנו שיחקתי טניס. באמת? כן, אז זהו, כשהופעתי כזמר בלילה, אז היה לי את הבוקר. נכון. והיום אני מתחיל את הפעילות שלי ב-7 בבוקר, ומסיים במקרה הטוב ב-8, 8 וחצי בערב, ובמקרה היותר טוב גם ב-10 ו-11. מה אתה אומר? ואני בכוונה אומר היותר טוב, כי... כי אני עושה דברים שאני אוהב. לגמרי. ואני נותן ערך היום. אני יודעת שדיברנו על זה של אהבת קהל, למה אנחנו אומנים בכלל מופיעים בפני קהל, אנחנו רוצים את המחיאות כפיים, אנחנו רוצים את הערכה. אם אנחנו רוצים לקבל הערכה, מה יש בתוך המילה הערכה? ערך. ערך. אם אנחנו לא יכולים לקבל הערכה, אם אנחנו לא ניתן ערך. אז אומן שמופיע, הוא נותן ערך, בידורי כזה או אחר. נכון. אני כמרצה וכמאמן נותן ערך לחיים. את נותנת ערך לבריאות ועוד לדברים. בוודאי, בוודאי. לאיכות חיים, לבריאות. בוודאי, ולכן אי אפשר לבקש הערכה ממישהו. את תעריכי אותי. את לא יודעת להעריך אותי. זה הרבה גם שומעים את זה בזוגיות, הייתה לי פעם באימון מישהי מורה לחינוך מיוחד, אמרה, מה שאני מרגיז אותי זה שהם לא מעריכים אותי הילדים. אמרתי, תגישי להם ערך. בדיוק, וכמובן תוך שבוע היא שינתה לגמרי את הגישה, זאת אומרת שנגענו בדברים הנכונים. לגמרי. והיא חזרה אליי מאושרת ועם חיוך גדול ומרחיים. אבל אחד הדברים החשובים זה גם ערך עצמי. לגמרי. כאשר אתה מעריך את עצמך. לגמרי. אתה גם משוחרר לתת לגמרי. ערכים איך לאנשים אני יכול אחרים? לצפות ממישהו שיואב אותי או יעריך אותי אם אני לא את עצמי. בדיוק ככה. כן. ואנחנו רוצים שיתנו לנו אהבה ושיתנו נכון. לנו את החסך שלנו. אז אחד המשפטים שאני אומר זה היכולת לעמוד מול המראה ולהגיד כזאת אני וזה נדע. טוב. כן. ומותר אוקיי. גם לי אוקיי. אותי לאהוב. נכון. כזאת אני וזה טוב, ומותר גם לי אותי לאהוב. אבל בוא נגיד שלפעמים, זה קצת גובל עם המילה, אני מסתפק. זה מה שיש לי במראה, אני מסתפק.
אני לאורך החיים שהיא לא נותנת לעצמי להסתפק. זה קצת... זאת לא הכוונה. לא, אוקיי, ממש אוקיי. לא. ממש לא. אוקיי. כי אני אומר, תמיד יש את הטוב ויש את ה... יותר טוב. יותר טוב, כן. למרות שהרבה פעמים האויב של הטוב זה היותר טוב. נכון. אבל בכל זאת, אנחנו תמיד יכולים ללמוד עוד, ותמיד יכול... אני עכשיו, את יודעת, אני נזהר מלהיכנס יותר מדי לעומק, כי אני כשמתחיל לדבר על זה, כי זה נכון. אני חי את זה, אז אני יכול לדבר שעות. יש לנו עוד כשלוש דקות ככה לסכם את השיחה שלנו, אז אולי באמת תגידי מה שבא לך להגיד ומה שהיית רוצה שנדע על דליה או על פילאטיס או כל דבר שאת רוצה להגיד, או איזה טיפ לחיים, לא יודע, גם, משהו גם, בדיוק. תשמע, הרבה אנשים מכירים אותי או דרך המסך או ברמה האישית, כי לאורך 39 שנה מאז שהבאתי את הפילאטיס והחדרתי את זה, הרבה אנשים... היזהרי, דליה, אנשים יודעים לעשות חשבון. נכון. יודעים לעשות חשבון. נכון. אז הרבה אנשים מכירים אותי. אני חושבת שהאנרגיה הזאת, האנרגיה הזאת שיש לי, שאני נורא אוהבת לעטוף אנשים, אני מאוד אוהבת להשפיע על אנשים, הם סומכים עליי, זה עושה אותי כל כך מאושרת, מעולה. כל כך. אני קמה בבוקר ואני באמת באמת מודה לאלוהים שהוא אפשר לי לבחור בדיוק את המקום הנכון והראוי לי, שאני גם נהנית ממנו ואני גם מתפרנסת ממנו, כי יש אנשים אומנים שהם רעבים ללחם, אבל הם עושים את מה שהם אוהבים. אני עושה את מה שאני אוהבת, אני מתפרנסת ממה שאני אוהבת. אני רוצה כמה שאפשר יותר להעניק ולתת לאנשים, כי תוך כדי שאתה מעניק, אתה מקבל. לגמרי. באותו רגע אתה מקבל. לגמרי. ואני מאוד הייתי רוצה שכל אחד יאמין בעצמו. ושיסתכל בתוך תוכו פנימה, ושיבין איפה היכולות שלו, ואם יש דברים שקשים לו, שיעזר, שייקח עזרה נכון, מבחוץ. נכון. לא צריך להתבייש בזה, אני לא אורך כל השנים. אנחנו כל הזמן נעזרים באנשים אחרים, נכון, אם רוצים או לא רוצים. נכון, אבל לא, אני מדברת על אפילו אם אתה משלם בשביל לקבל עזרה. נכון. אני לאורך כל השנים, איפה שלא ידעתי דברים, לקחתי עזרה. לגמרי. כשאתה לוקח עזרה, זה, אתה לא, אז אתה לוקח אחריות על החיים. נכון. זה לא ההפך, אתה לא מטיל על משהו, על מישהו, כל מיני דברים, אלא אתה לוקח אחריות על החיים שלך. תחפשו בתוך עצמכם את היכולות שלכם, את האהבות הגדולות והתשוקות שלכם, ופשוט תלכו למסע למצוא את זה וליישם את זה. זה נורא חשוב. אני חושב שזה משפט מחץ ובאמת טיפ גדול. תודה. וכשזה גם בא עם חיוך כזה על הפנים, אז זה לגמרי אותנטי. ולכן, כן, מה לעשות? השרון אומר בינג בינג בינג, ואנחנו מגיעים לסיום השעה הכיפית שלנו. ואני רוצה להודות באמת לאורחת שלי, דליה מנדברט. הדגשתי עכשיו את השם, כן. ולטכנאי התוכנית, דותן ביבי, ולכם כמובן שהייתם איתנו הבוקר, ולהזמין אתכם להיות איתי ואורחי בכל חמישי בתשע בבוקר, עד 11 כמובן. ועוד אני רוצה להזמין אתכם לפנות אליי בטלפון, במייל, בפייסבוק, ולדבר איתי על בעיות שאתם מתלבטים בהן, בתחום היחסים שלכם עם אחרים, ואולי גם עם עצמכם. זכרו, החיים שלנו טובים, אך יכולים להיות הרבה יותר טובים, אז קחו אחריות עליהם, תהנו מהם כמה שיותר, להישמע בשבוע הבא, אני חיים רוטר איתכם ובשבילכם מכל הלב.